עבודה במטה, אמרתי לצוות שלי, תשמעו, הודיתי להם באמת על כל העבודה, אבל אמרתי להם, אני חייב ללכת לישון, אבל הלכתי ולא הצלחתי לישון. אבל בכל זאת תפסנו ככה כמה זמן. והיה חשוב לי היום, למרות הטוב, למרות העייפות, להגיע לכאן, לכבד מישהו שאני באופן אישי מאוד אוהב ומאוד מעריך, שבאמת הוא איש רציני, מקצועי, חבר, ידיד אישי שלי, שי היקר, עורך-דין שי היקר, שבאמת יהיה לך כאן ברכה, הצלחה, העסק הזה. אני רוצה באמת להגיד למכובדי וחברי, השר לשעבר ובעזרת השם לעתיד, אל תתכנן על העיר, כי אנחנו בנובמבר חוזרים לקחת את המדינה, ואתה בעזרת השם ביחד יישב בממשלה, והיינו ביחד, אני והשר לשעבר ולעתיד בעזרת השם, אביטן, היינו יחד, ישבנו באותה ממשלה, ממשלה ה-35, עכשיו הייתה הפסקה ואנחנו בעזרת השם. הוא יהיה באוצר, יהיה לך מלא כסף. תומר גם ברביעי, יש שימת ראשון.